המולדבית מגיעה אחרי מחנה אימונים של 3 שבועות בסיביר. הסרילנקית מגיעה אחרי דיאטה של קארי ומלפפונים. האלטית מגיעה אחרי סשנים של צלילה חופשית מתחת למים. בסדר, אבא, יהיה בסדר. מבטיחה לך. סומך עלייך, ילדה. יאללה, אני איך להכין לעצמי איזה שייק חלבון על בסיס שקדים, ככה עם נגיעה אמבה בשביל המצב רוח. את יכולה ללכת לנוח. נראה לי קודם סמסט של 20. אני בראש. גילי סוש, לא חושבת שאת טיפה מגזימה? לא. ומה? האימונים, השעות, אתה יודע, ספורטאי יכול גם לנוח. זה אפילו כדאי. זה ממש לא נכון. גם אתה לא יכול לנוח, זה עתיד שלנו. אז כנראה שאנחנו לא מתכננים על אותו עתיד. ומתי לא? תקשיב, סוש. אסור לך לתת לסחות דעת לשבש לך את התוכניות. על איזה סחות דעת את מדברת? תגידי, יסמין, מאיפה יש לך מפתח שפותח את כל דלתות בית הספר? מאיפה לך שיש לי? אלכס. חטטנית הקטנה. אולי אתה גם רוצה לשאול איפה הייתי בלילה שישי מנגנב? לא עשיתי כלום לדאג שלך, אדם. אני רק רוצה לעזור לך, לא לפגוע בך. אז מה את לא מספרת לי? כלום. אתה יודע הכל. אני אראה לו מה זה. אני אראה לכולם.